ביסודי חלק 7! הגיע הזמן לקום לבית ספר. שלומי, תגיד, אבא שלך רומקו? לא. אבא שלך רומקו לא! ותגיד, אבא שלך רומקו? כן. אבא שלך רומקו כן! תלמידים, אני מחזירה מבחנים. אמן, ציון טוב, אמן! מתן גש. יש! 68 אני גאון! מינוי, מה קרה? וואלי, למה את בוכה? קיבלתי ציון גרוע. ציון גרוע, יוף, אגרי, אני מצטער שככה צעקתי את הציון והתרברבתי. לא התכוונתי לפגוע בך. סליחה. זה בסדר. מה, כמה קיבלת? 96. 96 בונה, מטומטמת, אני אוריד לך. בונה, שלומי, מי אתה חושב שאתה? סתום את הפה, מטומטם. וואי וואי. מה אתה יודע?